סמ"ר סהר סודאי, זכרונו לברכה, לוחם בגדוד רותם בגבעתי, נפל בהיתקלות עם מחבלים בג'באליה ב-26 למאי 2024, כשהוא בן 20 בלבד. איתנו, מירב פה איתנו, אמו של סהר, שלום. היי. אנחנו לא רוצים סתם להטריד אותך ולשגע אותך, רק לספר קצת על הבן שלך שכולנו איבדנו, ואחרי זה נמשיך מה קרה מאותו רגע והלאה. אז סהר באמת, כמו שאמרת, היה לוחם מפקד בגדוד רותם בגבעתי. ב-26 למאי בעצם העולם שלנו התרסק. איבדנו ילד באמת מלאך. סהר היה ילד צנוע, שקט, עשה הכל בדרך נועם, אהב לעזור לאחרים. גם במשימה האחרונה שלו, שהוא היה ממש לקראת שחרור, היה חשוב לו להיות שם, הוא לא היה חייב להיות בתקרית הזאת, אבל הוא התעקש להיות בתקרית, כי המטרה הייתה לחלץ חטופים, וזה היה לו מאוד מאוד חשוב. אז לצערי במשימה הזאת הוא נהרג, שהם נקלעו למקום ששורץ מחבלים, והוא גם בתקרית הזאת הוא דאג לכל החיילים לסדר אותם כמו שצריך, ובכך הוא הציל בעצם את החיים של החיילים שלו. הוא היחיד שנהרג בתקרית הזאת, וזאת הייתה הדרך שלו, לדאוג, להסתכל על האחר. כזה הוא היה, תמיד שמסתכל על האחר, עוזר, משפיע? כן, גם אבל תמיד בדרך צנועה ושקטה. אנחנו גילינו המון דברים שלא ידענו, אחרי שהוא נהרג, דברים שהוא לא סיפר, דברים שמישהו אחר היה רק להשוויץ, שהוא סיים מצטיין, סמל מצטיין ומצטיין פלוגה, זה דברים שידענו שהגענו לטקס, הוא לא אמר לנו לפני. סמל מצטיין, גילינו תעודה אחר כך בארון, זה גם סרטון שראינו וגילינו אחרי. לחיילים שלו, על הארגז סמל, הוא רשם אמור מעט ועשה הרבה, והם החליטו שזה יהיה המשפט על הסטיקר שלו. וזה באמת, זאת הייתה הדרך שלו, ככה הוא התנהל כל החיים, ככה היה לו מאוד מאוד חשוב. גאווה גדולה. באהבה. אני אומר לך, זה גאווה גדולה. גאווה גדולה מאוד, וכאב מאוד מאוד גדול. אז בואו רגע, אני רוצה לקחת דווקא עכשיו אותך את הסיפור אלייך, אחרי שדיברנו כל כך בהערכה על בנך זכרונו לברכה, בואו נדבר על היום הנורא, שבאים ומספרים את הנורא מכל. אף אחד לא מוכן ליום כזה. זה התחיל כיום רגיל, אני במקרה לקחתי יום חופש מעבודה, סתם כדי, אני אומרת סתם ומקריות, אבל אנחנו מגלים שאין מקריות ודברים לא קורים סתם. והייתי בסידורים, לסהר יש אחות תאומה, שהיא היום היא קצינה בצבא, הייתה חיילת, לקחתי אותה לצבא, ולקח זמן עד שחזרתי הביתה, אז גם חיפשו אותי בעבודה ולא מצאו, ובסופו של דבר הגיעו בצהריים אלינו הביתה, שזה קרה בבוקר, והודיעו לנו את הבשורה הנוראה הזאת, ומפה החיים משתנים. לגמרי. החיים משתנים, אנחנו לא אנשים עם אותם כוחות, לא עם אותם יכולות, יש אנשים שלא חוזרים לעבודה, יש אנשים שמשנים ומנסים למצוא כיוונים אחרים. מתי משפחה אחת נכנסת לתמונה שלך? אנחנו בעצם לא ניגשנו למשפחה אחת, הם הגיעו אלינו. כמובן. אם זה היה תלוי בנו, זה לא היה קורה, כי אין לנו בעצם כוחות, ובאמת הם הגיעו, נאווה, הנציגה שלנו ממשפחה אחת הגיעה אלינו, וככה בעצם הסיפור התחיל. הציע לנו להגיע למפגשים, בהתחלה לא כל כך הרגיש לנו נכון, אבל לאט לאט הגענו והכרנו אנשים, בעצם קבוצת השווים, שזה למצוא מקום עם אנשים דומים לך. כן, איזשהו יותר קל לך. כן, הרגשה שיש בעצם גם דמעות, אבל גם שיתוף ואיזשהו מקום של חיבור, של תקווה, וזה בעצם מה שמשפחה אחת עושה, שהיא נותנת את המקום הזה למשפחות, מקום קצת אוויר, קצת מקום, זה לא רק מפגשים, זה גם טיולים שהם מוציאים. לי יש... לאט לאט הכנסתם לתוך זה והסכמתם, והם שלפו אתכם מתוך העצבות, הקושי, אפשר לומר את זה כך? לגמרי הקושי, הכאב הוא נמצא תמיד, אבל יחד עם הכאב אנחנו מגלים איך לחיות לצד הכאב. זה בעצם משהו שיהיה כאב תמידי שנמצא אצלנו, אבל אנחנו יודעים שסהר היה רוצה שנהיה חזקים, ושנמשיך לחיות,
לשר, כמו שאמרתי, יש אחות תאומה. דרך אגב, גם היא נמצאת בקבוצה של משפחה אחת עם אחים תאומים. היא הייתה עכשיו בטיול איתם, וזה קשר שהוא קשר אחר. שחר היא אחות היחידה שנשארה לנו, והיא מוצאת בקשר עם האחים התאומים, אחים, ממש אחים שלה, כי היא משתפת אותם, דברים שיותר קל לה לשתף, כי הם מבינים אותה.